וואו, טוב חברים, התפללתי שתהיה פה קליטה, וגם חיכיתי קצת זמן כדי שהקליטה תהיה פה, כי אני נמצא כאן באיזה אזור, חברים, שאתם חייבים לראות את המקום הזה. אחד המקומות היפים ביותר שהייתי בהם. דקה אחת חברים, תראו איזה מדהים, איזה יפה כאן. טוב, זאת תצפית מטורפת על לאוס, אבל אני נמצא כאן במקדש מהמם. תכף אני אראה לכם את כל האזור הזה של המקדש. יוסי, בוקר טוב. אני מפחד לזוז, כן, אני מפחד ממש ללכת, כי שהקליטה לא תיעלם לי, כי ניסיתי הרבה זמן לעמוד כאן ולמצוא מקומות כדי לשדר לכם את המקום המטורף הזה. טוב, תראו כמה פרפרים יש כאן. כאן יש מים שמגיעים מלמעלה, אתם רואים? מהסדק הזה איפה שהסלע. עכשיו יש כאן המון פרפרים, כמו שאתם יכולים לראות, יפהפיים. ציפי, בוקר טוב. חכו חברים, עוד לא הגענו בכלל לאן שאני רוצה לקחת אתכם, חכו. רחל ראובן, בוקר טוב. אורי, אהלן. איזה יופי הפרפרים כאן. חברים, חכו לי שנייה אחת על הקו, ואני מקווה מאוד שהשידור יחזור, אם ננסה לכם שוב פעם לייב. פשוט יש לי לקוחות שאני צריך לעדכן אותם שההסעה שלהם הגיעה. דקה אחת חברים, דקה אחת. דור חזר מהר, בקלות, יופי. טוב חברים, אתם הולכים לראות עכשיו את אחד הדברים היפים, באמת, גם הנופים המטורפים כאן בלאוס, וגם מקדש מהמם שטיפסתי אליו, טיפוס לא קל. צריך כאן כמובן להיזהר, בגלל כבר החלקתי כאן על האבנים המחליקות הללו. החלקה קטנה, אבל הייתה יכולה להיות גם גדולה. טוב, בואו תראו עכשיו את האזור המשוגע הזה, חברים. רחל ראובן, אהלן, יעל, אהלן. תראו, אני חייב להגיד לכם משהו שלמדתי בטיולים, שאת המקומות המטורפים הללו, באמת, מקומות מאוד מיוחדים, שתיירים פחות מכירים, פחות מגיעים אליהם. אני לוקח הרבה בזכות טיפים של מקומיים, שממליצים לי על משהו. עכשיו יש לי כלל, וזה מאוד קשה לעמוד בכלל הזה, בגלל שאתה בטיול, אתה אוהב להיות עצמאי, ואתה לא אוהב הרבה פעמים להקשיב. וגם אם משהו לא הולך, אתה אומר, בסדר, יאללה, נו, לא בא לי. כי אמרו לי כמה פעמים כבר פה, אתה חייב ללכת למקדשים הללו. פשוט חייב לא לוותר ללכת למקדש הזה, לאזור הזה. ואני אומר לעצמי, בסדר, עוד מקדש. אז אתם ראיתם, אתמול ניסיתי לבוא לפה, הרכב התקלקל בדרך, כמעט ויתרתי על הרעיון הזה, ואז הם בבוקר שוב פעם, אמרו לי, תקשיב, קח מונית, סע לשם. אתה פשוט תהנה ואתה תעוף על המקום הזה. ווואו, רק כשאני מגיע לכאן, אני מבין, כמה חשוב באמת להצמד לטיפים של המקומיים. ואני אומר עוד פעם, למרות שזה קשה, הרבה פעמים אני כאילו, וזה תמיד מוכיח את עצמו, שמקומיים ממליצים לך משהו, סבדי קאפ, שמקומיים ממליצים לך משהו, אז תקשיב. זה לא תייר, תיירים ממליצים, אתם יודעים, מישהו ראה תייר, ראה משהו אחד מסוים, אומר לכולם, חברים, אתם חייבים לראות. אבל שמקומי מציע לך משהו, הוא כבר מכיר את הכל, הוא מכיר את המדינה שלו, הוא מכיר מה יותר יפה, מה פחות יפה. ואם הוא בכל זאת אומר לך, תקשיב, זה מקום שאל תוותר עליו, אז מאוד כדאי להיצמד לעצות הללו. וזה, כמו שאמרתי, תמיד מוכיח את עצמו. וזה פשוט מטורף. אז פה הגעתי למקדש, אני אראה לכם אותו, את המקדש. הוא פשוט מטורף ביופיו ומקסים. טוב, מתחיל לטפטף עליי גשם. הטיפוס לפה הוא מאוד קשה, ממש קשה אפילו.
מאז שעשיתי לכם את הלייב הקודם, עד עכשיו אני רק טיפסתי לפה. הטיפוס לפה בהחלט קשה, אבל שווה. יעל, צהריים טובים, חיה, יום מבורך. יעל, זה ישן, כן, זה מקדש בין בערך 1,000 שנים. כל המתחם הזה, זה כנראה מתחם מאוד גדול, וזה נראה שזה התמוטט, לפי הצורה, זה נראה שזה התמוטט כאן באיזה רעידת אדמה, באיזה רעש אדמה, משהו כזה, כי כל המקדש פה הכל פשוט התרסק. טוב, מתחיל גשם, אבל זה חלק מהחוויה. לפני שאני יורד, אני רוצה להראות לכם פה את תראו איזה יופי הנוף כאן. מתחיל גשם. טוב, יאללה, בואו ננסה למצוא את עצמנו. טוב, זה המקדש הישן. גשם מתחיל שוב. צריך ממש להיזהר כשאני יורד. תראו איזה מטורף פה המקום הזה. עכשיו, יש פה משהו ממש מגניב. תכף אני אראה לכם אותו. אתם רואים, כל המקדש פה כולו מפוסל בכל מיני פיסולים מאוד מאוד מרשימים, מאוד יפים. עשיתי כאן תמונות מהממות, ממש מהממות. יש פה חדרים של המקדש עצמו. שוב מתחיל גשם. ותראו פה בפנוכו. תראו את העיטורים כאן, מטורפים, כן? ממש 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 יפהפיים. עכשיו, יש פה כמה וכמה מקדשים לאורך המסלול. יותר קטנים, וזה בעצם המקדש הכי נחשב פה. אבל אני רוצה להראות לכם פה משהו מגניב שיש כאן באזור הזה. טוב, צריך לרדת קצת. אתם רואים, מוכרים כל מיני מנחות כאלה, פרחים למקדש. סבדי קאפ, כלב חמוד שלי. וואי, צריך ממש להיזהר, אתם רואים, האבנים פה מחליקות, ועם גשם זה יכול להיות קצת בעייתי, ותכף אני אראה לכם איזה קשה פה לרדת. תראו, את כל זה כאן נטפס, תראו, זה פשוט לרדת במסלול מאוד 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 קשה, של מדרגות שהן כמו סולם, הן לא מדרגות רגילות כמו שאתם יכולים לראות, הן ממש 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 חדות בשיפוע מאוד חזק, ממש כמו סולם. ואני אהיה חייב לרדת עכשיו, כי הגשם מתחיל, שיהיה פה ממש גשם, יהיה פה שיטפון, וזה ממש יהיה לי מסוכן, זה ממש יחליק. תראו את הגזעי עץ כאן, מהממים ביופיים. הכל פה מדהים. תראו, חברים, מי שצופה בלייב הזה, בהחלט נהנה. תראו את לאוס, איזה מדהימה, הכל ירוק, הכל... טוב, צריך לרדת פה ממש בזהירות, כמו שאתם יכולים לראות. גם הטיפוס לפה הוא ממש כמו סולם, אבל יפהפה, אי אפשר להפסיק להסתכל כאן. תראו את הגזעים בכותל. אי אפשר פשוט להפסיק להסתכל כאן על היופי של המקום הזה. שימו לב, רבותיי, חברים, בהחלט מקום מטורף. הנה, הגיעו עוד תיירים למקום. תראו, פשוט השיפוע. ממש מלחיץ אפילו לרדת כאן. תראו איזה יופי, חברים. עכשיו תראו את לאוס היפה, כמה מדהים כאן. טוב, סבדי קאפ. טוב, תראו, זה היה בעצם מתחם שלם. אתם רואים, כל זה פה מבנים, כל הכותל הזה כאן זה מבנים. זה היה מתחם שלם של לפני כן שגרו כאן אנשים. תראו את החומות לאורך כל הזה. זה בעצם, זה לא סתם, זה לא אדמה, זה חומות בעצם שבנויות בצורה מאוד יפה ומרשימה. וכל הדרך לכאן היא דרך כל כך יפה. זה מקדש, אני חושב, מאוד מאוד חשוב שהיה פה בלאוס. כמו שאמרתי, משהו בסביבות 1,000 שנה אחורה.
ומטורף, מטורף ביופיו. פשוט נראה לי שהוא נפל ברעש אדמה. תראו איזה יפה כאן. חברים, תראו את הרצפה פה. כל כך נהניתי לצלם כאן. זה אחד המקומות שממש ממש יפה לצלם כאן. אתם רואים, הכל מסוטט והכל פה מסודר. ונראה שזה היה פה מקדש מושקע. טוב, תראו את המדרגות כאן ממש היו ברעש אדמה. אתם רואים? הכל פה בקושי, אני לא יודע איך אפשר פה לרדת. שנייה, צריך לחשוב. אופה. עוד אני מנהלי בית שלי, כן? עדיין. ואז אני למד שאני כל החיים רואה את התאילנדים הולכים כל החיים עם נעלי בית. ואני אומר, איך הם מסוגלים? וכשאתה עושה את זה, אתה פתאום מגלה שזה הכי נוח ללכת עם נעלי בית. אבל לא כל כך פתיחותי. טוב, הנה, ירדנו למטה. וואו, תראו איזה יופי. עם האגם הזה שם שמשתקף, וכל הירק פה. טוב, מה שרציתי להראות לכם פה משהו מאוד יפה במיוחד כאן. זה נכון, הרבה פעמים אני מראה לכם שבמקדשים נותנים אוכל לדגים, או שמוכרים דגים, ומוכרים דגים בשביל לשחרר אותם במים, וזה בעצם כמו סגולה כזאת, לשחרר את הדגים, לשחרר את המזל. אז פה ראיתי משהו שפעם ראשונה ראיתי את זה, וזה די מגניב. בואו נראה לכם. יש כאלה מקומות שמוכרים דגים, יש כאלה שמוכרים נחשי מים, כל מיני סוגים שפשוט שולחים אותם לאגם. ובואו עכשיו אני רוצה להראות לכם מה פה הם מוכרים של לשחרר במקדש, שזה בהחלט משהו מעניין שפעם ראשונה ראיתי כזה דבר. איפה זה? בלאוס. לאוס, טורפת. בהחלט. אוי, טוב חברים, זה לא פשוט פה כל המדרגות האלה. טוב, אתם רואים את המדרגות? טוב, שימו לב פה מה הם מוכרים כדי לשחרר. אתם רואים פה יש בודה, ופה אנשים עומדים, מתפללים, מבקשים את המשאלות שלהם, ויש פה גם טוב שאפשר לתופף עליו, כלומר לדפוק עליו כדי לזה. אבל תראו, האישה הזאת מוכרת בעצם, היא מוכרת לך בתוך כלוב קטן ציפורים, וכמו שאמרתי לכם, לשחרר את המזל, אז כאלה כל הזמן מוכרים לשחרר דגים בים וכל מיני דברים. פה בנהר, פה בעצם משהו חדש, באמת פעם ראשונה שאני רואה את זה, משחררים, פשוט אתה מקבל כלוב קטן עם איזה ציפור או שתי ציפורים, מה שאתה רוצה, והיא מוכרת לך סוודי, ומשחררים את זה כאן, זה למזל ולכל מיני דברים, לשחרר את המזל שלך. את כל הדברים הלא טובים, זה פשוט, זה כמו שאתה נותן חיים ומקבל חיים, וזה מגניב. יוסי, למה ללכת לאיבוד? הכל בסדר. טוב, בואו ניתן לכם איזה טיפוף בטוף. אתם רואים, יש פה מקל כזה, מבוטה גדולה. וואי, כבדה. שמהמבוטה הגדולה הזאת נותנים במכה, זה בעצם אתם יודעים, בסדר. טוב, בואו נראה לך פה את המקום. אתם רואים פה עכשיו משחזרים את המקדש שהיה פה, פשוט בונים ומשחזרים אותו. יש פה צוות, ממש צוות מקצועי שיושב כאן עם סרטוטים ועם הכל, והוא יושב בעצם, הנה נראה לכם, הצוות שיושב כאן, יושב עם סרטוטים ופלס והכל. אתם רואים את החבר'ה האלה פה? הם ממש יושבים, הם משחזרים את הכל בצורה מקצועית, מאלף עד תף. יש להם פה מפות מקודם ראיתי, וציורים ואיורים, והם פשוט יושבים, הם משחזרים פה את כל המקום היפהפה הזה. פשוט לשחזר אותו בצורה מושלמת, בצורה דייקנית. טוב, אני ברשותכם ארד למטה. אתם רואים אותו, הוא ככה עם הידיים, גם זה דבר שראיתי שהם עושים, בואו נראה לכם את זה. אתם רואים, הידיים הם עושים ככה, עד שבעצם נהיה צליל מסוים, אתם רואים, עושים ככה עם הידיים, במקום לתת מכה, ונראה שנהיה איזה צליל מסוים, וזה בעצם חלק מהאמונה שלהם. וכל זה חברים עד שיבוא המשיח, כן? ואז הוא יגלה לכולם מה עושים בכל הטופים האלה, מביאים אותם לבית המקדש ושם מתופפים בהם ואומרים והיה השם למלך על כל הארץ.
ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. ואני חושב שתמיד כשאני מגיע למקומות הללו, רק כדי להגיד את הפסוק, אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד, במקומות הללו, שאנשים פה במשך כל כך הרבה שנים חיו פה באמונות תפלות, וכל התפילה שלנו וכל הבקשות שלנו, תראו איזה יופי הדרך לפה, שרק יבוא כבר הגאולה, שיתגלה והיה אדוני למלך כל הארץ, ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד, שהוא יבוא ויתגלה ויגיד לכולם, חבר'ה, אני פה בעל הבית, אני בניתי את העולם, וכל זה פשוט תהפכו למקדשי תפילה לאלוהים. שנייה, תנו לי לצלם את זה. ואם הגעתי למקומות הללו, תמיד שאני הולך למקדשים, זה תמיד מה שאני מתפלל ומה שאני מבקש מאלוהים, שכבר יראה את אלוהותו, יראה אותה בעולם. ובעצם על זה אנחנו כל הזמן מתפללים, אתם רואים, יושב, מתכננים, מסרטטים, גם את זה אני אצלם, חכו רגע. אולי כבר מכינים את השלטים, עיקונו לביאת המשיח, אין לי מושג, אבל לפחות שאני אהיה ראשון שצילמתי את זה. שהנה. טוב, בקיצור מה שאני רוצה להגיד לכם, שהדרך של אלוהים כל כך יפה, וכתבתי על זה בדיוק מאמר בסוף השבוע הזה, מי שראה את זה, שבכלל לא תכננתי להגיע ללאוס, ואפילו אני מנהלי בית הולך במקום לבוא עם נעליים, והדרך שלו להראות לי את העולם היפה שלו היא פשוט מקסימה, וזה הולך בכל מיני דרכים כאלו ואחרות, ועל ידי שליחים כאלו ואחרים. אבל הדבר הכי מגניב בעיניי זה שהוא מסדר לי גם את מזג האוויר. אנשים פה אמרו לי, יש לך מזל שבאת עכשיו, כי אני תכננתי לבוא ללאוס בתקופת ינואר. אז אמרו לי, אם היית בא בתקופת ינואר, היית פשוט סובל. למה? מאוד סובל אפילו. בגלל שאתה היית פה נשרף למוות מרוב חום, וזו העונה הכי טובה שאפשר מבחינת מזג האוויר. כמו תאילנד, אותו דבר, אני לא מבין איך אנשים אוהבים את תאילנד בינואר. משתגע מהדבר הזה שאנשים פשוט אוהבים את תאילנד בינואר, כשאני חושב שזו העונה הכי גרועה להיות בתאילנד, מכל הבחינות. גם מבחינת מזג האוויר, גם מבחינת המיליון אנשים בכל מקום, מכל הבחינות. אז גם יורד קצת גשם, אתם רואים, הנה עכשיו טפטף עליי קצת גשם, לא קרה כלום, אבל לפחות אתה לא נשרף. שאמרו לי שבעונה גם יש פה מיליארד אנשים, שאי אפשר בכלל לצלם, כי כל הזמן יש סביבך מלא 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 אנשים, וגם יש בעיה נוספת, שמאוד מאוד חם, ואתה לא יכול ללכת מרוב שחם, אתה לא יכול לטפס. אז זהו. אז הנה. סביידי. סביידי. תם סביי דו דו. טוב, אז אנשים מתפללים, ועלינו לשבח לאדון הכל, שאנחנו באמת שהם משתחווים להבל וריק, לאבנים, ואנחנו לפחות, יש לנו את אלוהים, זה שברא את כל היופי הזה, שאמרנו תתפללו אליי, זה פשוט מדהים. טוב, זהו זה חברים, עד לכאן מהמקום המגניב והיפה הזה. אני מאחל לכולכם המשך יום קסום נהדר. אני אעשה פה עוד כמה תמונות בבית הכנסת לתוך המקדש הזה, לעשות פה כמה תמונות יפות כאן, ומאחל לכולכם המשך יום קסום נהדר, ואני אגיע לעוד מקומות כמובן, ואמשיך לשדר לכם מעוד מקומות יפים ומהממים. אוהב אתכם מאוד בינתיים חברים.